ביס קטן? רפי, מה אתה עושה פה? אתה רק לצפות, שמעתי אתה מבשל, מפרגן לך, אני עכשיו בחודש בריאות. כן? אין בעיה, אין בעיה. ואנחנו לוקחים את העוגת שוקולד, שמים אותה במרכז... רפי, אתה רוצה את ה... לא רוצה שום דבר, יש פה עגבניות שלי, אני של עגבניות יש ירקות, אתה עם השוקולד, אני לא. אין בעיה. טוב, בנות, אנחנו ממשיכים. הרבבתי את העוגה... הרבבתי את העוגת שוקולד. טוב, טוב, טוב. כך, רפי, תראה, קח את זה. נשמע, אל תרוס לי את החודש עבודה. אני שומר, נשמע. ועכשיו אנחנו יוצקים בזהירות שוקולד מלמעלה. כמה קלור את זה? תראה, רפי, אם אתה רוצה לאכול, זה יש פה קוקילידה, בלי גלידה. יש פה קוקילידה? יש פה קוקילידה בפנים, אבל זה בלי הגלידה. אז אני יכול רק לטעום? ו... אתה רוצה לטעום? לא, לא, לא. רפי לא, רפי לא. זה לא פחות מ-750 קלוריות, רפי. רפי, רפי. רפי, ועוד... תראה, רפי, רפי, רפי. לא הפרדתי לך, מה יש רע? אתה עושה את הכנסים שלך, ואני אומר, אתה עושה את הדברים שלך. עוד קצת שוקולד אנחנו שמים. עוד קצת שוקולד. ואני יכול להגיש לכם, אני אקח, בינתיים אל תיגע בזה. תמשיך בכינוח שלך. ובנות יקרות, והכינוח שלנו מוכן, ואנחנו... מה יש לך אתה? אני עושה מההתחלה, עכשיו אתם לא עושים. יש לי פה עוד עוגה. עוד אחת. יש לי פה עוד עוגה, באמצע... רפי! אנחנו עם דני קושמרו, האיש שפוגש את...